אני רוצה להתחיל קודם כל באופטימיות. או, oh, לשם לפני שינוי. לפני שניכנס לעומק כן. ממה אנחנו צריכים להיזהר, מה אנחנו צריכים לעשות. בואו, קודם כל קצת אופטימיות. חרדה פשטה בציבור ובנושא הכלכלי. אני רוצה להרגיע, הכלכלה שלנו מאוד יציבה, עמידה, מאוד מאוד לא פשוט לערער אותה. לצערי, אנחנו חווינו לאורך ההיסטוריה שלנו כל כך הרבה חוויות ביטחוניות חמורות וקשות, שהכלכלה שלנו הפכה להיות עמידה. כן. ההשפעות, חמורות ככל שיהיו, יהיו זמניות. <מח> וכשתיגמר המלחמה, אם גם, בוודאי אם גם נעשה את הצעדים הנדרשים, אנחנו נחזור לצמוח ומהר, ונתאושש. עכשיו, גם ברמה האישית, אין מקום לפאניקה. אין מקום לחרדה. הבנקים יציבים, החסכונות שלנו יציבים, הממשלה עשירה, ויש לה את כל המשאבים לפנות אפילו מאה מיליארד שקל לטובת המלחמה. מדהים, יופי. וכלום לא יקרה לה. מרגיע, האמת. מאיפה זה מגיע? או, עכשיו בואו נתחיל לגלוש, וברשותכם נתחיל מהממשלה. ונראה עד האזרח הקטן. Mm -hmm. כי יש פה הרבה רבדים שאנחנו צריכים לדבר עליהם. הממשלה מה היא צריכה לעשות? כן. בנק ישראל מה הוא צריך לעשות? איך תומכים בעסקים הקטנים, שזה נורא נורא חשוב? אנחנו צריכים להיות בסוף המלחמה עם כל העסקים הקטנים שלנו. כן. וכמובן שה, שה, האזרחים... שהזמני, שהזמני הזה שאתה מדבר עליו לא יהיה זמני קטלני. שלא יהיה קבוע. כן, שלא יהיה זמני קבוע. בדיוק. שהזמני יהיה מחיר נסבל וזמני שבעקבותיו אנחנו נצא, אה, אה, נצא לפריחה מחודשת. Mm -hmm. ואם יישאר זמן אני אשמח גם לדבר מה ההשלכות של מדיניות כלכלית נכונה על היכולת שלנו לחזק את הצבא. Mm -hmm. כי אם דבר אחד למדנו עד עכשיו זה שהצבא שלנו לא מספיק גדול. ומי שאמר לנו צבא חכם וקטן אתה לא לקח בחשבון שאנחנו צריכים צבא גדול וחכם. לא קטן וחכם, גדול וחכם. כן. אז נתחיל בממשלה. אתה יודע מה? נתחיל בבנק ישראל, כי היום אנחנו, אני לא יודע מתי אתה מתכוון לפרסם את הפודקאסט, אבל היום, מחר, אחרי צהריים, מחר. אז זה כבר יהיה אתמול כשיפרסמו. כן, אוקיי. היום אחרי צהריים, יום שלי. שני אחרי צהריים, עומד... כן. לפרסם בנק ישראל את ההחלטה שלו בנושא הריבית. כן. אגב, היום, ה-23 באוקטובר, השעה עכשיו היא 12.40, 2023 אגב, אז אתה אומר שבשעה 2. שתיים... לא, אחרי צהריים, אני חושב, אחרי צהריים ב-17 אני חושב, יפרסם בנק ישראל את החלטת הריבית שלו. Mm -hmm. עכשיו, צריך לדעת, מניסיון עבר, שבעיתות של אירועים ביטחוניים חמורים, בוודאי זו אחת המלחמות הקשות ביותר, אם לא הקשה ביותר. גם פסיכולוגית קשות. בוודאי. לא רק מבחינת פגיעה בגוף. אנחנו בנבר. כולנו באבל. כן, מדינה כן. באבל. נכון. מדינה באבל. נכון. ובתקופות כלה, כאלה, השקל נחלש בצורה משמעותית. זה זמני. אבל ההשלכות עלולות להיות משמעותיות, מכיוון שדרך עליית שער החליפין, עליית שער הדולר והיורו, mm -hmm. נכנסת לנו, נכנס זרם אינפלציוני מחודש למשק. גם כך אנחנו נכנסנו למלחמה הזאת עם אינפלציה לא קטנה, של כ-4 אחוזים, וההידרדרות של שער הדולר, של שער השקל כמובן מול הדולר, כן. תכניס לנו זרמי אינפלציה נוספים. כן. וזה מסוכן. <שאח> את העלייה של הדולר, יחד עם המלחמה, אז זה מכה כפולה למעשה, זה מה שאתה אומר. שער הדולר לפני המלחמה היה בסביבות 3.60, mm -hmm. זה סביר, זה גם השער הריאלי. כן. אבל בעקבות המלחמה הוא כבר עבר את הארבעה שקלים, הוא כבר ארבעה שקלים ושש אגורות, וגם זה אחרי שבנק ישראל מוכר דולרים ולא מצליח לעצור את עליית שער הדולר. אגב, אני הסתייגתי ממכירת הדולרים, זה לא יעבוד, אם תרצה נדבר על זה עוד מעט. אבל בנק ישראל צריך להעלות את הריבית, אין מנוס. כאשר... נייר, אתם מכירים את זה, אתם, אתם יועצים עסקיים. כאשר נייר, יש לו פרמיית סיכון גדולה יותר, הוא צריך לפצות את המשקיעים בו בריבית גבוהה יותר. נכון. זה המצב. <מח> עכשיו, כאשר אתה לא מעלה את הריבית, אתה לא מגדיל את האטרקטיביות של להחזיק שקלים. נכון. מרצה. ואתה בעצם מגדיל את האטרקטיביות של להחזיק דולר. נכון. ואתה מעודד התקפות על שער השקל. נכון. עכשיו, כאשר אתה מוכר דולרים, אתה בעצם מזמין עוד התקפות על שער הדולר. כי תחשוב שאתה עכשיו ספקולנט איראני-סעודי, או סתם בנק זר, שאתה מהמר נגד השקל. אתה אומר, אני אקנה עכשיו דולרים, נניח בארבעה שקלים, יאמר שהשקל יתמוטט, וימכור לכם את זה חזרה בארבע וחצי. כאשר הבנק המרכזי, בנק ישראל, מוכר דולרים לשוק במחיר יותר נמוך משאר השוק, הוא בעצם מממן לך את ההתקפה. נכון. כי כשאתה קונה בשוק הרבה דולרים, אתה תגרום לעלייה. אז במקום לקנות ב-4, אתה תקנה ב-4.20, אתה תגיד, רגע, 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 אולי אני בעצם אפסיד מהמהלך, אני קונה ב-4.20, ואולי זה לא יעלה ל-4.5, אולי זה ירד ל-3.60. כאשר מוכרים לך את הדולרים במחיר נמוך, אתה מקטין את הסיכון לספקולנט ואז אתה מזמין עוד ספקולנטים שכרגע אומרים רגע אולי זה מסוכן התרגיל הזה כי ישראל יש לה כלכלה חזקה והיא תצא מהמלחמה והשקל יחזור להתחזק אבל בעצם אם בנק ישראל מוכן למכור לי את הדולרים האלה במחיר נמוך אז הסיכון לא כל כך גדול הרעיון שכאילו אתה, בנק ישראל הגדול והחכם, רק אתה בשוק, ואתה לא משפיע על הציפיות של שחקנים אחרים, הוא, הוא... הבל. כן. מעולם בשום מקום, אף מדינה לא הצליחה למנוע סיכון פוליטי למטבע וחולשה של המטבע דרך זה שהיא מכרה דולרים. הרי מה יקרה בעוד שבועיים, עוד חודש, כשהם יפרסמו את רזרבות המטבע ואנחנו נגלה שהרזרבות ירדו מ-200 ל-160 נניח? מה הספקולנטים יגידו? כבר אין להם הרבה דולרים למכור. בואו נתנפל. לכן זה שטות. אתה צריך להעלות את הריבית, ואתה צריך להעלות אותה בצדק, כיוון שהסיכון על המטבע שלך עלה. כן. אבל yeah, העלייה הזאת correct. היא זמנית. לבלום את התופעה. לבלום את התופעה ולא להסס. Mm -hmm. אבל מהצד השני, גם אי אפשר להתעלם מההשלכות של עליית הריבית על המשק. ולכן, אתם יודעים, הכלכלה היא מסובכת. משמעותיות בוודאי, הכלכלה משמעותיות מאוד מאוד אחרי גל של עליות מאוד משמעותי. בדיוק. שגם ככה היינו בגלים נכון. כבר, נכון, בפודקאסט הקודם. נכון, לכן אתה לא יכול להעלות את הריבית וללכת לנוח. זה לא עובד ככה. אתה צריך לשחק על כל הכלים ולאזן את ההשלכות של עליית הריבית. מצד אחד להבין שאם לא תעלה את הריבית, הדולר יעלה, תיכנס פה אינפלציה, ישחוק את השכר הריאלי, ישחוק את הצריכה, משקיעים ייבהלו ולא ייכנסו, והאי-הוודאות תחליש את כל המשק. האטת הצמיחה, תגדיל את הגירעון הממשלתי, מה שיזמין עוד התקפות. אז אין לך ברירה. זה כמו שאני אומר לך, אתה חולה, אתה צריך תרופה. בסדר, תרופה קשה להקל, בוא ניתן לך מאזנים. אבל אתה לא יכול להתעלם מהתרופה. אז מה <אז> המאזנים? <אז> שני מאזנים. מאזן ראשון, אתה צריך להכריח את הבנקים לתרום חמישה-שישה מיליארד שקלים מהרווחים הפסיכיים שהם עשקו אותנו לאורך כל השנים, שרובם ככולם... שזה גרעינים אצלם, בוא נודה באמת. זה גרעינים, בדיוק. הרוויחו עשרים, שלושים מיליארד שקל, יתרמו שישה גרעינים. מיליארד שקל, מה קרה? כן. הם עדיין ירשמו רווחים פסיכיים. כן. יתרמו שישה מיליארד שקלים לקרן אשראי. שתסבסד את כל עליית הריבית הזמנית הזו כפועל יוצא מהמלחמה לציבור לוקחי המשכנתאות שלקחו את המשכנתא לא עבור דירת השקעה, עבור הדירת מגורים שלהם, זו דירה היחידה שלהם, ושההוצאות על המשכנתא עוברות איקס אחוזים מההכנסה. ממילא וממילא 95% מנוטלי המשכנתאות, לוקחים אותה בסניף שבו הם גם רושמים את ההכנסה. נכון? מנהלים את החשבון. זה המצב. אז לכל בנק אין בעיה לזהות את כל אותם אלה שההוצאות שלהם על המשכנתה כבר עברו איקס אחוזים. ואפשר לדבר על האיקס אחוזים, אפשר לעשות את זה גם במדרגות. זה נשמע לי נוסחה מסובכת, אני חייב להגיד. מאוד פשוט. אני אגיד לך למה. כי בואו... אם זה שכירים, אז הכל טוב. מה קורה עם בעלי עסקים? שהעסקים שלהם כרגע נפגעו בצורה רגע, משמעותית. רגע, עסקים אני מדבר בנפרד. אבל גם הם משלמים משכנתאות. אבל... רגע, אני כרגע מדבר על... מש... ציבור לוקחי המשכנתאות לדירת המגורים שלהם. כן. בוא נתחיל בזה, לא סיימנו. שהם <שמע> בעלי עסקים, בוא נתייחס לחבר'ה שהם בעלי עסקים. אז אני אומר, אתה לא... אתה, אתה, עסק לא גר כרגע, בדירת כרגע, המגורים. כרגע הוא מסתכל על הציבור הרחב. אני <שמע> לא מדבר על הרכוש העסקי. כן. כן. אני מדבר על אנשים... להוריד עלויות מחיה, זה מה שאתה מתכוון. להקל עליהם על עליית הריבית. Okay. אני לא יכול להקל על כל המשק בעליית הריבית, אבל אותו ציבור שלקח משכנתה בריבית משתנה, כי אתה, הממשלה, דחפת אותו. אתה, בנק ישראל, דחפת אותו. אתה יודע שבתקופתי, כחשב כללי, היה אסור לך לקחת את רוב המשכנתה בריבית משתנה. כן, היה נכון. היה אסור, לא נתנו. עשו את המעבר בין השליש לשני שלישים. נתנו קצת, אתה יכול קצת. כן. יכולת לקחת קצת רוב המשכנתה, אתה תיקח אותה בריבית גבוהה, כי אני לא רוצה שתסתכן. Mm -hmm. לא רוצה שתסתכן. כי בסוף, על מי יתגלגל הסיכון הזה? הנה, ראינו על מי הוא מתגלגל. באזרחים. עכשיו, אז זה מהלך אחד. מהלך ש למנוע הכי גדול שלנו הוא המנוע של הצריכה הפרטית. המנוע של הצריכה הפרטית, אם הוא ייעצר, אנחנו נהיה במיתון שנים. זה קרה פעם לנו באינדיפאדה השנייה. זה קרה להניע את הכלכלה. נכון. אפשר, עוד פעם להניע את הכלכלה. מנוע... בדיוק. בלי, על ידי הדלק, כל הזמן נתפק. נכון. יתובד. עכשיו, מה הסיכונים על הצריכה הפרטית? הסיכונים על הצריכה הפרטית הם בשלושה מישורים, ועם שלושתם אתה צריך להתמודד. מנוע אחד זה האינפלציה שתנבע משאר החליפין. דיברתי, צריך להעלות את הריבית. כן. כדי לייצב את המטבע. כדי לבלום את זה. אם זה צריך חצי אחוז, חצי אחוז. אם צריך שני אחוז, זה שני אחוז. לייצב את המטבע. כן. אם אתה לא תייצב את המטבע, אתה לא במשחק. זה לא משנה מה אתה עושה. מרכיב שני, זה המרכיב של ציפיות לעליות מיסים. אם אתה תזרע בציבור... ציפיות שהמיסים יעלו, אתה סיימת. עכשיו, מה גורם לציפיות לעליות מיסים? שני דברים. אחד, שהממשלה תגיד, אני יכולה לעלות מיסים, או שהיא תעלה בפועל. בין אם היא תעלה את זה בצורה ישירה, או בין אם כל מיני חכמולוגיות. לא, אני הטלתי מס על, על המשקאות הממותקים, כי אני דואג לבריאות שלך. אל לי את המוח, אל תעלה מיסים, אל תבטל שום דבר. אל תיגע במערכת המס. <laughs> אלמנט שני שיוצר ציפיות זה אם הציבור יראה שההוצאות השוטפות שלך לא המלחמה מלחמה זה הוצאות חד פעמיות. המלחמה תיגמר כן. חודש חודשיים שלושה חמישה יעלה מאה מיליארד שקל החוב כן. הממשלתי הוא נמוך הוא היה שישים אחוזי תוצר יגיע לשישים וחמש יגיע לשבעים כלום לא יקרה לנו אנחנו צמחנו כמו משוגעים בתקופה שלי כשהחוב היה מאה אחוז לא להיבהל הבעיה היא לא הוצאות חד פעמיות לתקופה קצובה כמו הקורונה או המלחמה הזו הבעיה היא עם ההוצאות השוטפות אם אתה מראה לציבור שאתה לא שולט בהוצאות השוטפות שלך ואתה כבר התחלת להראות את זה לפני המלחמה הגירעון הלך והתבדר לפני המלחמה הוא כבר הגיע לרמה שהוא מתקרב כבר לשני אחוזי תוצר זה לא טוב כי כשהציבור רואה שאתה לא שולט בהוצאות השוטפות, ההוצאות החד פעמיות של מחמאי ייגמרו? כולל השיקום, זה חד פעמי. אבל אם ההוצאות השוטפות שלך מתבדרות, כי אתה מחלק כספים קואליציוניים, ואתה מעלה שכר, ואתה אה, לא יעיל בתקציב שלך, ואתה אה, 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 מגדיל קצבאות, ואתה עושה כל מיני דברים שאולי הם מוצדקים ואולי הם לא מוצדקים כי עומדים בפני עצמם, אבל הם גורמים לח... למתווה ההוצאה לחרוג. כן. מהנורמה, mm -hmm. אז אין בנוס, איך אתה תממן את זה? רק במיסים, גם אם אתה אומר שאתה לא תעלה מיסים. וכשהציבור רואה הוצאות קבועות בתקציב, הוא רואה מיסים. ואצלנו, כעם שהוא מאוד מורגל ליד הקלה של אגף התקציבים על ההדק של המיסים, ולא מאמין לאף מילה של אגף התקציבים, ובצדק, אז הוא ישר מגיב בציפיות לעליות מיסים. ישר. וכשהציבור מגיב בעלייה של הציפיות לעליות מיסים, הוא מקטין את הצריכה הפרטית היום, עוד לפני שהעלית את המיסים. נכון, נכון. עכשיו, אתה תקטין את הצריכה הפרטית, הכנסות הממשלה ממיסים יקטנו עוד נכון, יותר, נכון. המיתון יגבר, והציפיות לעליות מיסים נוספות יואצו עוד יותר. והנה אתה בווישוס סייקל. סוג של גלגל גדול של... שנורא שאלה. קשה לצאת ממנו. כן. אז עדיף לא להיכנס. אז האלמנט הזה של עצירת הציפיות לעליות מיסים יכול להיעשות רק דרך בלימת ההוצאות, לא ההוצאות החד פעמיות של המלחמה. הוצאות חד פעמיות מתחילות נגמרות, ההוצאות השוטפות. ואתה התחלת להתפרע עוד לפני המלחמה. אתה צריך גם לאזן את זה ולהראות, אגב, לחברות דירוג האשראי, זה לא רק לציבור. כן, שאגב, לא פרסמו את דירוג האשראי במכוון, כי... דרך אגב, אפילו באינתיפאדה השנייה לא הורידו לנו את דירוג האשראי. אז אם נתנהל נכון, אנחנו יכולים להיחלץ מירידת דירוג האשראי, אבל okay. גם אם ירד, לא נורא. לא נורא. עם כל הכבוד, אז הריבית הממשלתית תעלה בעוד רבע אחוז. לא נורא. לא קרה שום דבר. שום אסון. גם אם ירד דירוג האשראי, הוא יעלה אחרי המלחמה. לא להיבהל. לא צריך להיבהל מהשלכות חד פעמיות. רק צריך למנוע אותן מלהפוך לרב פעמיות. Okay. אז אמרתי שלושה. סיכונים לצריכה הפרטית, שהם המנוע המרכזי שלנו. אחד, שער החליפין, דיברתי. השני, זה אה, אה, הנושא של המיסים והשלישי, זה הציפיות ליוקר המחיה. אנשים פה חוסכים, כן, כבר באוברדרפט לפני המלחמה. כן. יוקר המחיה חיסל אותנו. נכון. אתה כן. יודע, חזרתי, הייתי בחגים, אתה יודע, זה נשמע הזוי, זה נראה לי כאילו לפני חמש שנים, אבל חזרתי במוצאי שבת. כבר בתוך המלחמה, אחת הטיסות השוט... הסדירות האחרונות שיצאו. חזרתי מברצלונה, הייתי בברצלונה, אתה יודע, זו עיר עשירה, עיר אפילו מאוד עשירה, הייתם בברצלונה. Okay. ואני אדם עמיד, אני יכול להרשות לעצמי, ל... ל... הייתי עם המשפחה שלי, ל... להתארח במלון מצו... מצוין ובמסעדות מאוד מכובדות. אתה לך למסעדה יקרה, מזמין כוס יין, ארבעה יורו. אתה קולט? ארבעה יורו. במסעדת יוקרה. לא כוס כזאת, כן? כוס כן. נורמלי, במסעדת יוקרה. כן. במסעדת הכי יקרות חמישה יורו. פה חמישים שקלים לכוס יין. דוגמה. זאת אומרת, זה הסטנדרט או... שם? זה מה שאתה מתכוון? זה הסטנדרט שם. או הבת שלי נכנסה לזרה וקנתה אה, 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 מכנסיים. עכשיו, היא שומעת אותי כל הזמן שפה זה שודים, מדינת שודים. <laughs> אז היא נכנסה בשביל הספורט לאתר של זרה בישראל. מכנס שהיא קנתה הרגע ב-25 יורו, עולה פה 180 שקל. וואו. עושקים אותנו. כן. עכשיו, איך עושקים אותנו? דרך זה שסגרו את כל המשק הישראלי מיבוא זול. סגרו צארק. אותו. נכון. במרחק ששעה וחצי טיסה. כל הסופר, אורן, כל הסופר, בחצי מחיר. כן. עכשיו, אם אתה לא תייצר ציפיות לצרכנים שהמחירים ירדו, או כל שכן שאחרי המלחמה יחפשו כל תירוץ איך להעלות לנו מחיר, אז הם יקטינו את הצריכה הפרטית כבר עכשיו, חזרנו לסקורי וואן. נכון, one. וגם אגב, אם זה היה עכשיו... ציפייה, אז למה לא לסגור את העסקים כבר עכשיו? אנשים שגם ככה נמצאים במצוקה. תכף אני אדבר על העסקים, אני מגיע לעסקים, אני עוד עדיין בצרכנים. אה, אוקיי. אני, כן. אני רוצה <עזור> לחזור למיסים. אני עדיין בצרכנים, רק תן לי, לא, תן לי רק, תסיים, רק לסיים את הנקודה הזאת. ואחרי זה נדבר על העסקים, כן? כן. הצרכנים חייבים לראות ח'ר, ח'ר, ברכה בערבית, ח'ר. אתה צריך לבטל את כל המכסים. אגב, אין השפעה על הכנסות הממשלה ממיסים, כי המכסים לא נועדו לממן את הממשלה. הם נועדו לייקר את היבוא כך שאתה לא תביא. אז לבטל את המכסים, לבטל את כל מכסות היבוא. לא אגב, ממכיל. זה חצי יום עבודה. לא תגיד לי, שר האוצר עכשיו הוא עסוק בשוחות. חצי יום עבודה. הצעה, אפילו לא צריך חוק דרך אגב, החלטה. שישלח הודעה לוועדת הכספים. הודעה, כמה זמן לוקח לשלוח הודעה של שלוש שורות? אני שלחתי הודעות כאלה. החתמתי את נתניהו כשהייתי באוצר, נתניהו היה שר האוצר, אני ניהלתי לו את המדיניות הכלכלית. אתה יודע כמה, כמה כאלה החתמתי אותו? תגיד, זה עניין של דקות. המכסים. ביטול כל המכסים, כל מכסות היבוא והעדיפות של תקינה ישראלית על תקינה אירופאית. חוק פשוט, זה אתה חייב בחוק. כל מה ש... ונראה, נראה מישהו מתנגד בכנסת. כל מה שמותר למכור באיחוד האירופי או בארצות הברית, מותר למכור פה בלי אישור. נגמר. נגמר. כן. ולאכוף את חוקי התחרות זה כבר יותר מסובך, אבל הדברים האלה הם פשוטים. פשוטים. בקומץ של מהלכים די פשוטים, אנחנו יכולים להביא בשורה מהירה. זה לא כל העבודה, צריך עוד לעשות הרבה עבודה. אבל זה כבר בשורה מהירה, ובעיקר זה ישדר נחישות שהממשלה הולכת להתאבד על הכיס שלך. לא בשביל לעשוק אותו, אלא כדי להגן עליו. זה יעביר מסר אדיר לציפיות להורדות מחירים, וזה יעזור לצריכה הפרטית וימנע ממנה להידרדר. כן. עכשיו, עכשיו אתה רוצה האם לדבר? זה, האם זה, רגע, באותה נקודה בקשה. הזאת, האם זה יכול לפתוח, לפגוע באותם בעלי עסקים שמוכרים? את, את אותם מוצרים למעשה ברווח נמוך יותר, או שהם יעשו יבוא וברווח הגולמי שלהם זה לא יפגע? אני קודם, מנסה להבין כל, רגע. קודם כל זה יפתח הזדמנות לאלפי עסקים חדשים. כן. אנחנו זקוקים לאלפי יבואנים חדשים שישתמשו בביטול המכסים והתקינה וכן הלאה, בשביל להילחם ביבואנים הבלעדים והמונופולים המקומיים שעושקים אותנו. כן. אז זה ייצר המון מקומות עבודה. זה קודם כל. קודם כל, זה ייצר המון מקומות. אתה אומר, בונה. יהיו, יהיה, yes, זאת אומרת, ההקלות ביבוא יובילו לפתיחת עסקים נוספים. חד משמעית, זה, זה, זה גם י, י, יביא... כשאתה משלם נכס גבוה, זה בולם אותך, אתה לא רוצה לייבא נכון. עכשיו ליבור. תזכור שגם עסקים קיימים מייבאים, ונשדדים ונעשקים. כן. החל ממסעדות וכלה בכל, כל, כל אחד. לגמרי. נכון. כל אחד. נכון. תראה, אני רואה פה ניצנים של... מוסכים. אתה יודע שעד. מה שמעתי על תעשיית, תעשיית הבשר, לדוגמה? תעשיית הבשר. אתה יודע מה קורה שנייה להם? רגע אני, אני אומר, אני רואה פה ניצנים של מה שאתה אומר, כבר בעסקים שכן עושים את היבוא הזה. לדוגמה, יש פה רשת מתחתנו. כשאתה נכנס ורואה, לא יודע מה, חמש מברשות שיניים בעשרה שקלים. כאילו, זה מחירים שאין בסופרים הרגילים. אז אני אומר, בניצנים שאנחנו כן רואים את זה, זה פשוט זה מאוד מקל. עכשיו תזכור עוד דבר. בטח. אנחנו, הצריכה הפרטית, כולנו, כן? זאת אומרת, ההוצאות שאנחנו מוצאים במשק בית. זה 900 מיליארד שקל בשנה. אנחנו קונים אבל את המוצרים והשירותים שלנו במחירים של 30 אחוז, לפחות 30 אחוז, יותר יקרים ממה שהם נמכרים באירופה. אז תחשוב שאתה חוסך 30 אחוז על 900 מיליארד, 100. זה מלמעלה, כן? 100. זה... אז כאילו תחלק ב-1.3. אתה בעצם 100. קונה מוצרים ששווים 700 ואתה משלם 900. כן. עכשיו אם אני חוסך את ה-200 מיליארד שקל האלה, 100. מה אתה תעשה איתם? טפטים? אתה הולך להניע את גלגלי המשק? כן, אתה יודע למה אני צוחק? אני אתן עוד צוחק. דוגמה. אתה יודע למה אני צוחק? נו. כי הרי על חשבון מי זה. מי מממן את אותם 900 מיליארד שקל צריכה שאין כסף לציבור לממן? אותם הבנקים שאנחנו רוצים לנגוס בהם גם עכשיו ברavo. בזה וגם בעוד קרן. אורן, בראבו. וגם ברavo. בעוד קרן. אז ברור שיש פה אינטרס של... דרך אגב, תן לך שני מספרים. אנחנו, כן. בחמש שנים שלי באוצר, בגלל שהמחירים היו נמוכים, בגלל שההכנסות עלו, הצמיחה הייתה מטורפת. אותה מדיניות שאני ממליץ עליה, לא ממליץ על משהו כן. אחר, משהו שכבר עשינו. כן. אז החוב הפרטי הלך וירד. שיעור החוב הפרטי, שהיה בתחו... בתקופת כהונתי 38% מהתוצר, ירד ל-36% מהתוצר. אנשים הקטינו את החובות, הם לא היו צריכים את הבנקים כן. כל כך הרבה. אז הבנקים לא נהנו כמובן. לעומת זאת, היום... אחרי 15 שנים שבהם עושקים אותנו, וממצב שבו המחירים היו יותר נמוכים מאירופה, למצב שהם 30-35 אחוז יותר יקרים, החוב הפרטי הגיע ל-50 אחוזים מההכנסה. לפני המלחמה. כן. מי נהנה? ברור. החברים ועוד, שלנו. ועוד משהו אני רוצה להגיד. יש לי, בעניין המיסים, בסדר, ש, שדיברת על זה, אתה יודע איך שאני מסתכל על זה, בצד הפרטי יש לנו את המס השולי שהוא עולה עם המדרגות ויש גם תוספת מס יסף, נכון? לעשירים. למה בצד של החברות כולם באותה רמה? למה אין לנו שם מס יסף? למה לעשירים ביותר כמו הבנקים וחבריהם וכל החבר... הגדולים אין מס יסף? למה אם אנחנו רוצים רגע לפזר את הנטל הזה, בצד העסקים אין פיזור נטל בצד הפרטיים, כולם נושאים בנטל, והעשירים שם אוכלים הכי הרבה. אז אני רוצה להפתיע אותך. במעמד הביניים אוכלת הכי הרבה. אני רוצה להפתיע כן. אותך. תפתיע. טובה? הפתעה טובה. יש מס, מס יסף לגדולים. כן. שלילי. <laughs> <laughs> יש מס שלילי לגדולים. <laughs> על הפתעה. <הבטרה. laughs> שיעור המס שעסקים קטנים משלמים, האפקטיבי, הוא מגיע ל-70 אחוזים. תוסיף את המע"מ, okay. את המכסים, את כל המיסים, הארנונות okay. וכל המיסים okay. העקיפים. ואחר... אתה יודע, אני עשיתי פעם אחת תרגיל. לעומת זאת, העסקים הגדולים משלמים מעט מאוד מיסים כי הם okay. נהנים מהמון פטורים וסובסידיות. Okay. אני עשיתי פעם אחת בדיקה. כמה משלם מס עסק קטן כמו מורה נהיגה? עשיתי את זה לבת שלי כי היא, בא, היא למדה נהיגה לפני שנתיים. והיא ביקשה... 160 שקלים לשלם למורה הנהיגה אז היה 160 שקלים עשיתי לה את החישוב כדי שאני אתן לך 160 שקלים אני צריך להרוויח 300 נכון? יופי נשאר לי נטו 160 הנה ה 160 את משלמת את זה למורה הנהיגה הוא צריך לשלם מע"מ הוא צריך לשלם מס הכנסה וביטוח לאומי הוא משתמש ברכב שיש מרכיב של מס על שעת הנהיגה נכון? הרי הוא שילם מס על קניית הרכב, okay. תחלק את זה ב-X השעות שהוא יכול לנהוג איתו וללמד איתו, אז יש מס על כל שעה בעצם. הוא משלם מס על הדלק שהוא צורך, לא עלות הדלק, רק המס על הדלק. Okay. בקיצור, עשיתי את כל החישובים של המס שהוא משלם פר שעה, נשאר לו 58 שקלים. עכשיו, מה הוא עושה עם ה-58 שקלים? ביטוחים, שקלים? הוא הולך... לא ספרתי אפילו ביטוחים. מממן את הבנקים גם. רגע, עם ה-58 שקלים הוא הולך למכולת? שלם מע"מ עוד הפעם, נכון? אז כן. תוריד עוד פעם על המע"מ. כן, כן. נשאר 48 שקלים, משהו כזה, 49 שקלים. עכשיו, את 49 שקלים הוא לא הוציא בארצות הברית או באירופה, אלא בארץ השודים הזאת, שהוא קנה מוצרים ושירותים שעולים 35% יותר ממה שהם אמורים לעלות, אז הוא בעצם קיבל מוצרים ושירותים, אני קצת מעגל, ששווים 30 שקל בארצות הברית. אני הרווחתי 300 שקל. כדי שהוא יקנה בעצם ב-30 שקל. כל הפער נשדדנו. כל הפער בין ה-300 ל-30 שדדו אותנו. עכשיו מילא שדדו אותנו והביאו לנו שירותים ציבוריים מדהימים. מה אנחנו רואים? צבא קטן מדי, מערכת בריאות קטנה מדי, מערכת בריאות הנפש קטנה מדי, מערכת רווחה קטנה מדי, איכות סביבה לא קיימת, תחבורה אנחנו כולנו בפקקים מהבוקר עד הלילה. לאן הולך הכסף? לפח. זו האמת. הולך לפח.